היי, שלום לכולם. אתם עומדים לצפות במצגת אשר מציעה שדרוג לאזור צומת קריית אתא, השייכת לחיפה. כידוע, אנחנו משדרגים כיום את מתחם ה-V-Center, שזה ההיפרקול הישן. כחלק מתמורות בעיר, הגיעו לכאן מתחמים כמו איי-ווי, ביג ואיקאה. ובעצם הטענה שמבחינה ציבורית, העירייה צריכה להשקיע ורוצה להשקיע באזור המתחדש. ראשית אנחנו נתמקד באזור בורג המפרץ, שהוא סממן לבעיות שיש בחיפה ביחס למבנים, חנייה ומדרכה שמנתקים את הולך הרגל בעצם מהעסקים. אנחנו רואים למשל את תופעת החניון הפרטי, שבעצם מייצרת קיטועים רבים לכניסות ויציאות של רכבים. התופעה הזאת מייצרת מדרכות לא אסתטיות, ככה נראית צומת קריית אתא כיום. ככה נראית השכבה שמנתקת בעצם את המדרכה מהעסק. גם בקצת מדרכה שיש, שימו לב איך רכבים חונים על המדרכה, קוטעים את הולך הרגל. כלומר, ברגע שאתה באזור שלנו יוצא מהרכב, צריך לזכור שאתה הופך להיות הולך רגל, והתופעה הזו של מסעות פנימיות מייצרת סכנה גדולה יותר להולך הרגל, גם שעובר את המסעה הראשונה וגם הוא נמצא בין המכוניות החונות מצד אחד ובין הכביש מצד שני, ככה שהוא נמצא בעצם למעשה בין שתי כבישים. הולך הרגל מרגיש את זה, והטענה שהמצגת אומרת בעצם זה יוצר סביבה לא מזמינה וכתוצאה מכך לא כלכלית. ההצעה פה בעצם קוראת להחלפת החנייה למדרכה ולעשות חניות ציבוריות ישר מהכביש, אם זה בצורה אלכסונית או באופקי למדרכה, זה לא כל כך חשוב כרגע. גם ניתן בעצם לשלב יותר חניות בצורה הזאת, ובעצם בנקודה הזאת מקבלים מדרכה רחבת ידיים שמאפשרת אפילו לייצר פרגולה ולהזמין את הולכי הרגל למדרכה רציפה ללא מקטעים, שיכולה לחבר את המבנה ההיפרקול אגב למתחם בורג המפרץ, בנק פועלים, בנק דיסקונט, מבלי שהוא מופרע. יהיו כניסות לחניונים הפנימיים היותר גדולים, אבל מבלי לייצר חניון אחד גדול בין ההולך רגל לבין החזית. כמה מבטים. ההתייחסות השנייה היא לעצם צומת קריית אתא עצמה. שימו לב שיש לנו פה שטח כלוא שמשומש כחנייה לפעמים. זה שטח אורבני בפריים לוקיישן. הטענה היא שבעצם חבל לבזבז שטח כזה. יש יותר מדי אזורים פה שהם בעצם לחנייה פרטית, שזה עומד בקונטרסט טוטלי לתמורות הציבוריות כמו המטרונית. אנחנו מזמינים בעצם הולכי רגל למשטחי קניות כמו ביג, איי-ווי, ה-V-Center, ובעצם האזור לא נוח להולכי רגל. זה תקדים בסנט פול, שם אדריכל מדבר על איך אזור תעשייתי הפך לאזור משולב עם מגורים. אני אתן לו לדבר. So what we're seeing with this retreat of the industrial glacier and putting this together with the paradigm shift is places like this, which is my neighborhood. בעצם מה שרואים כרגע זה אזור תעשייתי שהאדריכל מראה איך לאט לאט הוא הפך מילאו אותו באזורי מגורים ומסחר, אזור משולב. What you see in the darker color are all the new buildings, many of which are residential, but some are also employment that are actually infilling this area. And what's fascinating is that there are more people working there now
than there were at the height of the industrial era. And you might ask, how could that be? And I don't expect you to read the words, but those bar graphs, and these are 400 acres of land, the two shoulders of downtown Toronto. On the far right is the loss of the previous manufacturing jobs, and all of those bars rising above the line from moving to the left are new economy jobs. בעצם יש פה התייחסות לכך שאזורי תעשייה מסוימים פונו, היה קצת איבוד עבודה, אבל בעצם קיבלנו עלייה גדולה יותר במקומות עבודה לטווח הארוך. So that's not counting cycling, that's not counting transit, that's simply people who live and work in the same neighborhoods as this mixed-use development has filled in. So let's come back to a phenomenon that I know is of interest to you, applying this meta-story, which is the second city phenomenon. בתמונה מצד ימין אפשר לראות בעצם את אותה דוגמה, למעלה רואים אזור שהוא שומש כחנייה, ואיך העיר הפכה אותו לפארק אורבני, כיכר אורבנית ידידותית. And clearly a second city in relation to Minneapolis, its bigger cousin, 12 miles upriver. So St. Paul really demonstrates this ability of cities to be resilient, to adapt, and to change the course. And what you see here is what ecologists would call the climaxing of the industrial era, the hollowing out of the downtown when I became involved in the mid-1990s with Mayor Norm Coleman. And I've worked with 3 mayors, interestingly Republicans and Democrats, over the course of all these years on a common agenda. So you can see at that point so many buildings have disappeared, the parking lots, the city was hemorrhaging, losing population. The lower left is the city's reconception of itself as St. Paul on the Mississippi, really re-embracing its relationship with the river. And the lower right, a little microcosm where First Bank, one of the major banks in the city, actually was inspired to donate that triangular lot, which had been a drive-in bank and a parking lot, to the city for a little park symbolizing that reconnection through an international competition to the Mississippi River. So this began just before I... טוב, אנחנו נמשיך הלאה. בעצם ההצעה לאותו אזור יש 3 הצעות. אחד זה בעצם לייצר כיכר עירונית עם אלמנט מים אדיב. בעצם כאשר רכבים נוסעים, אז לפחות הם לא רואים איזושהי חנייה משעממת. אזור קריית אתא אני מאמין שיש לו את היכולת להפוך למרכז CBD, Central Business District, מרכז לעסקים. ההצעה השנייה בעצם מדברת על לשלב מבני מסחר באזור הזה עם חניונים תת-קרקעיים, לצד כמובן חניות ציבוריות למעלה. כמובן לא להתייחס לשפת האדריכלות, זה קונספט לחלוטין. ההצעה השלישית מדברת על שילוב של פארק, עם שילוב של מבנה מוזיאלי או בית קפה, או פונקציות כאלה ואחרות בכיכר אדיבה, עם שינויים ותמורות בכיכר הפנימית, שינוי הסדרי תנועה. בעצם הטענה שהמטרונית ומחלף הקריות שינו את המציאות פה באזור, וגם אני לא שולל כאדריכל, ואני לא חושב שגם בעירייה שוללים את ההיתכנות לבטל בעתיד את המחלף, את גשר מוטגור. בעצם כאשר הוא נבנה לא היה בזמנו את מחלף הקריות ולא הייתה מטרונית, שהמטרונית הוצגה גם לא היה עדיין את מחלף הקריות. צריך בהחלט לבחון את היעילות שלו כיום, האם הוא מועיל יותר או מזיק. ובכל אופן החזון לא תלוי בהישארות של הגשר. כמה מבטים. עוד אזור שנגענו בו זה בעצם אזור אחי אילת. יש את רחוב השקט שמוביל למין שטח ציבורי פתוח שלא מנוצל כיום. זה מבט מלמעלה.
הכי אילת הוא רחוב תוסס למכוניות, אבל מעט מאוד להולכי רגל, ולכיכר הזאת יש את ההזדמנות להפוך למין כיכר אירופאית, אם תרצו לומר, או כיכרות כמו בנווה צדק, סוזן דלל, כאשר המבנים הקדמיים יכולים, כיום הם בעצם עם חזיתות אחוריות, בעצם אפשרות לקבל, רק פה קצת שנייה, זה סקירה על מה שקיים פה. זה המצב כיום, אזור מאוד מוזנח, לעומת אפשרות לקבל איזה חללים כאלה פנימיים ציבוריים שמזמינים את הולכי הרגל לעולם פנימי, הרחק מהכביש הסואן, אפשרות אולי אפילו לשלב חניות סביב פארק שהשכונה יכולה לרדת אליו. כל אופציה תהיה עדיפה על המצב כיום. שוב, הדמיות קונספטואליות, הרעיון זה מה שחשוב. פה אנחנו רואים כיכר בעצם ללא רכבים, עם אופציות לבתי קפה, אזורי ישיבה, ראית רחוב. זהו בגדול. כאן נצטרך לעבוד קשה כדי שזה יקרה. תודה רבה.